שלום וברכה לכל הציבור הקדוש. ברוך השם, אנחנו נמצאים בפרשת כי תשא שנת תשפ"ד. אם ירצה השם, היום אני רוצה לדבר איתכם על יסוד נפלא שדיברתי הרבה פעמים, אבל לא שמתי לב ליופי של הנקודה שכתובה בפרשת השבוע. נתחיל עם ירצה השם. אני רוצה להתחיל עם אמצע הפרשה, ואז נעבור, אם ירצה השם, לתחילת הפרשה. נעבור לתחילת הפרשה. מה היה שם הסיפור? הסיפור שם היה ככה. בני ישראל קיבלו תורה, השם פתח את כל השבעה רקיעים, את כל האדמה, וכל עם ישראל ראו, אין עוד מלבדו. אין אחד בעולם, חוץ מהקדוש ברוך הוא, היחיד ששולט בכל הבריאה. הנשמה שלהם פרחה, הנשמה שלהם פרחה, עפו 12 מיל לאחוריהם, עפו 12 קילומטר, באו מלאכים, אמרו להם, אתם מקבלים את הדיברה הזאת, כל דיברה ודיברה, החיו את נשמתם, החזירו אותם חזרה לקבל את הדיברה הבאה. כל העולם התמלא בסמים, ראו בעיניים קדושה, כתוב שהיה להם כתרים, שכל אחד נהיה כמו שר התורה, כל אחד נהיה כמו שר התורה, וגדל. והנה, מה שקרה, 40 יום אחר כך, משה רבינו עולה לשמיים, לא יורד. תוך 6 שעות, תראו איזה נפילה אפשר ליפול, תוך זמן קצר. אומר רב חצקה לוינשטיין, שאם אדם נופל תוך זמן קצר כל כך מהר, כזו נפילה לשלוש עבירות הכי חמורות, אז גם אפשר להתעלות ב6 שעות, התעלות שאין כדוגמתה. זה תמיד זה מול זה עשה האלוקים. והנה, תוך 6 שעות, משה רבינו מתאחר, הוא אומר להם, פרקו את נזמי הזהב אשר באוזניכם. למה הוא בקש את הנזמים של האוזניים? אדם מוכן לתת את כל התכשיטים שהוא לא משתמש. נפתח, תראה איזה טבעת ישנה, תראה לי איזה משהו שאני לא משתמש. אבל מה שאני לובש, את השעון זהב שאני לובש, את זה אדם לא רוצה לתת. זה השעון שלו, מה נשאר בלי שעון? זה מדבר, אין לי איפה לקנות. מעשה שטן הצליח, שהיצר הרב פיתה אותם, כולם פורקים תוך רגע אחד את כל נזמי הזהב, אנשים צדקניות לא רצו להשתתף בחטא העגל, כולם נותנים. אהרון מנסה לעכב אותם, הוא הדליק מדורה, והוא זורק זהב בלי להתיך אותו, כדי שכמות כזאת של זהב תותח, צריך מדורה ענקית. הוא בכוונה לא הדליק אש גדולה. והנה, מגיע מיכה, והוא זורק את הפתק עלי שור שזרק משה רבינו בנילוס כדי להעלות את ארונו של יוסף, בלי שהוא יוצר, בלי שהוא עושה, נהיה עגל מזהב, שהוא אוכל, שהוא מדבר, אומר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, הוא קופץ, ורואה אהרון שמעשה שטן הצליח, הוא לא יכול לדחותם לגמרי. אומר להם, טוב, מחר נעשה משהו. וישכימו. הם לא הלכו לישון וקמו מאוחר. כולם השכימו לקום מוקדם על הבוקר. עושים חג, מתחיל להוכיח אותם, חור, שוחטים אותו, שוחטים את חור, רוצחים בן אדם, ראש הסנהדרין, את הבן של מרים, זאת שבזכותה זה. השטן מבלבל אותם, מראה להם, מיטתו של משה אפה, מת משה מת, תקועים במדבר, הארונות מטבח ריקים, אין איפה לקנות, עשה לנו ניסים, מה נעשה? מרגישים עבודים? עגל! השם אומר למשה, רד. הלוחות עשויות מאבן שקוראים לה סנפריון. תוספות מסכת קידוש עם דף למתת מביא, שלוקחים פטיש 5 קילו, ענק, ודופקים אותו על אבן של סנפריון קטנה. הפטיש מתנפץ לרסיסים, והאבן שריטה אין בה. לא זזה ממקומה. משה רבינו בא לזרוק את הלוחות, מביא רש"י בפרשת וזאת הברכה, מביא חז"ל, 70 זקנים אומרים, אל תזרוק! בוא ננסה להציל מה שאפשר. ציר את הלוחות לכל אלה שלא עובדים. ומשה רבינו מתגבר, זה היד החזקה, הוא מתגבר על כל ה-70 זקנים שמנסים למנוע אותו, והוא זורק אבן סנפריון ומפיל אותה לרצפה, ואותה אבן שלא יכולה להתנפץ, מתנפצת לרסיסים, שברי לוחות, נשברת. פלאי פלאים, נס גלוי. איך קורה כדבר הזה? איך זה קורה? פה כתוב סוד גדול. מה הסוד כתוב?
משה רבינו אומר, תראה איזה חורבן העגל עשה. אי אפשר להמשיך לסדר היום. מביא בשו"ת בית הלוי, יש לו דרוש בסימן י"ח, בתוך ספר השו"ת. הוא מביא שם שבלוחות הראשונות היו לומדים את התורה מתוך נחת. לא שוכחים את התורה. שום צער, שום עוגמת נפש. מהלוחות השניות כל התורה ניתנה מתוך הדחק. לומדים תורה מתוך דחק, מתוך טירוף הדעת, מתוך מלחמתה של תורה. ילקוט יהושע, פרק אני חושב, עוד ממזיין. כולם שואלים, אחרי שחטאו, זה הזמן לעשות להם כזה קושי. אומר רב חצקה לוינשטיין, פה התורה כתבה סוד גדול. מה היא רצתה לכתוב לנו? שנכנסה כזאת טומאה של כפירה לעולם, כזה זלזול, כזה צחוק, ויקומו לצחק, עושים צחוק ודברים חשובים, אתם רואים, יש אווירה, תעשייה שלמה להצחיק אנשים. הכל דבר קדוש, צוחקים עליו, לא אגים לו. אנשים מחפשים את הלג, מחפשים את הנפילה הזאת. והנה, מה קורה כשעושים את כל הדברים האלה? לא פחות ולא יותר, עם כל הדברים החמורים האלה, הקדוש ברוך הוא רואה את זה, אומר להם, רק שיהיה להם מלחמתה של תורה. ילמדו תורה מתוך הדחק, יצטרכו להילחם, זה יכניס טהרה, זה יכניס רוממות, זה יכניס את העלייה לתורה. זה דווקא, אז הביא הקדוש ברוך הוא את הניסיון הזה. לא מספיק כל הכפרה הזאת, הקדוש ברוך הוא רצה לחלות אותם כרגע, משה רבינו ל-40 יום לשמיים, הוא מתפלל שם, בני ישראל מתפללים למטה, נותן להם השם את יום הכיפורים, מוחה להם. הוא אומר, לא מספיק, פה אני מגיע לתחילת הפרשה. כל הסיפור הארוך הזה לא מספיק לכפר. ביום פוקדי, כל פורענות, כל פיגוע, כל עוגמת נפש, כל צרה, כל מלחמה, יש עונש גם על חטא העגל. ממשיכה התורה וכותבת, כל יהודי יביא מחצית השקל, תרומה להשם, כי תישא את ראש, העשיר לא ירבה, עדה לא ימעיט, לכפר על נפשותיכם. מה יקנו במחצית השקל? את כל הקורבנות לבית המקדש. כל העבודת הקורבנות, כל הצדקה הזאת, היא תכפר. אומר רש"י, משה רבינו התקשה. התקשה. ריבונו של עולם, איך יכול להיות שמחצית השקל, מה זה מחצית השקל? מה זה מחצית השקל? הראה לו הקדוש ברוך הוא מטבע של אש. שואלים כל המפרשים, מה צריך להתקשות? מה, אתה לא יודע מה זה מחצית השקל? תשאל את האדם הראשון שאתה פוגש, תוציא את הכסף שלך, יש לך שקל? כן, יש לך חצי שקל? הנה, זה מחצית השקל. ב', אם השם מראה לו מטבע, שראה לו מטבע אמיתית, מה אתה מראה לו מטבע של אש? פה אני מגיע איתכם ליסוד הנפלא שראיתי, שמעתי אותו מהרב משה בויאר, שהוא הסביר שכתוב בפרשת השבוע. אני כל כך נהניתי, ואני רוצה על זה היום להתמקד. הוא אמר, משה רבינו אמר, כזה חטא חמור, 40 יום תפילה של משה רבינו, 40 יום של אלול, יום כיפור של בני ישראל. לא מספיקים לכפר. צריך כל שנה מחצית השקל כדי לכפר. אומר משה רבינו, מחצית השקל, זה מה שיפתור את הבעיה? 25 שקל, 30 שקל, זה עולה מחצית השקל, שכל יהודי ייתן, זה מה שיפתור? הראה לו הקדוש ברוך הוא מטבע של אש. מה זה מטבע של אש? אני אסביר. כל אדם עשוי מגוף. כשאדם חוטא, הגוף שלו נטמע. הגוף שלו נפל. אבל יש לו חלק אלוקה ממעל. הנשמה שלו היא מחוברת לכיסא הכבוד. היא כולה אש. באש תיגע, תלכלך, תצחק עליה. אתה לא יכול לקלקל, לא יכול לעשות כלום. הראה הקדוש ברוך הוא למשה, על כל מטבע שאתה נותן פה של חצי שקל, החצי שקל שאתה נותן פה לגוף, לקנות משהו, יש כנגדו חצי מטבע של אש. יש את החלק של הנשמה התאורה. ובחלק הזה, אפילו שהם עשו את העבירות הכי חמורות, עבודה זרה, עבדו לעגל, גילוי עריות, כתוב ויקומו לצחק, עשו צחוק מגילוי עריות, שפכו דם והרגו את חור. הם פגמו בגוף, לכפר על נפשותיכם, לכפר על הנפש, על הגוף. הנפש, היא נקראת, נמצאת על המצבה. זה צורת האדם שנמצאת על המצבה. בנשמה, הם לא פגעו. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, בגלל שהנשמה שלהם נשארה תאורה, אני יכול לכפר עליהם במחצית השקל. מה שאתה מתקשה, הנשמה נשארת תאורה. הקדושה של הנשמה, התארה של הנשמה, יכולה לקחת את האנשים שהם נמצאים הכי למטה, לרומם אותם עד למעלה. כי תישא את ראש. תראו לאיפה אפשר להתנסה כשיש את החלק של הנשמה התאורה. היה בחור
שלא עלינו עזב את הדרך, ועשה חטאים חמורים. פנה אליו הרב, ואומר לו, אתה יודע שיש לך חלק שלא פגמת בו? אומר, הרב יודע איזה עבירות אני עושה? מה לא פגמת? אומר, בנשמה שלך אתה לא פוגם. ואתה גם יכול לברך כל בוקר, אלוקיי, נשמה שנתת לי, תאורה היא. ואתה אומר על זה, ברוך אתה השם, וזה לא ברכה לבטלה. איפה תאורה? אתה יודע איזה עבירות עשיתי אתמול בלילה? הוא אומר, כל יום, החלק של הנשמה שלך הוא טהור. והחלק הטהור הזה יכול לקחת אותך מאיפה שאתה נמצא ולרומם אותך עד למעלה. תדע את הכוח הקדוש שנתן לך הקדוש ברוך הוא. ולכן אל תיתן לעצמך אף פעם את הייאוש. אל תיתן לעצמך אף פעם ליפול. לומר, מה יהיה איתי? אני לא יכול להתרומם, לא יכול להצליח. אני רוצה, אם ירצה השם, להביא לכם כמה סיפורים. שני סיפורים קודם כל על אותו אברך. יש פה אברך יקר מאוד שמתפלל פה בבית הכנסת, כאן, איפה שאני עכשיו נותן את השיחה. איך הוא הגיע לבית הכנסת? זה נס גלוי. הוא גר בקנדה, ההורים שלו גרי קנדה. ההורים שלו היו גרים, התגיירו. הוא התחיל לחזור בתשובה, היה סטודנט, והוא חזר עם סטודנט יהודי, חבר שלו, החזיר אותו איתו ביחד. שתיהם עזבו את קנדה והחליטו לבוא לארץ ישראל ללמוד פה תורה. והם עזבו את קנדה והגיעו לפה. אני אתחיל את החלק הראשון של הסיפור, החברותה שלו, שהוא היה יהודי גמור, יהודי, כלומר, מבטן ומלידה, לא עבר גירות, לא עבר איזה משהו, אז ההורים שלו כעסו מאוד שהבן שלהם עזב את הכל והלך להיות אברך. לומד תורה בארץ ישראל. הוא היה גאון במתמטיקה, והם ציפו שהוא יצא פרופסור. כל העולם ישמע עליו, הוא יכול לעשות תגליות, דברים. מה אתה מבזבז את החיים שלך? הפסיקו לדבר איתו, לא רוצים לתמוך בו. הוא יושב פה בארץ, בודד, אין מי שמזמין אותו חג, אין מי שמזמין אותו שבת, נשוי, התחתן עם אישה, נולדו לו ילדים, אף אחד לא מתעניין, ההורים נתקו איתו קשר. אם אתם זוכרים, לפני שנים רבות, הייתה ה-60 ריבו שהגיעו לירושלים לדבר שם על כל מה שאז בגץ ניסה אז לקלקל וזה, עשו עצרת תפילה בירושלים, שזוכר בכניסה לירושלים. הגיעו צוותי תקשורת מכל העולם כולו לסקר את אותה עצרת תפילה. והגיע גם צוות שידור מקנדה. והצוות שידור הזה שהגיע מקנדה, עמדו שם 600 אלף איש. כל הרחובות מלאים שחורים. על מי הם התמקדו? על שתיהם, לא יודע איך הם. הם דיברו איתם, הם דוברי אנגלית, הם דוברים, ידעו איך מדברים באנגלית, בצרפתית, לא יודע, בקנדה. המקום שהם מדברים שם, הם ידעו לדבר את השפה, זה שפת אם שלהם. שואלים אותם, מה אתם עושים? אנחנו עושים תפילה שהקדוש ברוך הוא יחזיר את אותם שופטים שמנסים לקעקע כל קדושה בעם ישראל, שיחזיר אותם בתשובה. והם מדברים, ואז הם רואים אותם צועקים תשמע ישראל, וכל האנשים רחוקים מתורה שעמדו ושמעו תשמע ישראל, עצרו את הרכב ואמרו שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אתה שומע 600 אלף איש זועקים זעקה מעומק הלב. את השידור הזה רואים ההורים של הסטודנט היהודי הזה לשעבר, רואים אותו בחוץ לארץ. הם אומרים, מכל ה-600 אלף איש, את מי הם מצאו לרעיין? רק את הבן שלנו? אז הבן שלנו, לדענו שהוא כזה מפורסם, כזה חשוב. חשבנו שהוא הלך לארץ ישראל, אף אחד לא מכיר אותו. החליטו שהם באים לבקר אותו. באו לבקר אותו, הכירו, חזרו בתשובה שלמה, תומכים בו ונמצא הכל. סיפר את זה רבי אברהם, אז לרב חיים קניבסקי. אז אמר רב חיים קניבסקי, מי יודע, עם כל העצרת הזאת, לא נעשתה בשביל שאותו אברך שיושב בדוחק והוא נלחם, בודד מהמשפחה וכולם נלחמים בו והוא צריך להילחם על כל פרנסה כשהוא בא מבית עשיר, בא מרחבות. אבל כשאתה נלחם, כשאתה יושב ועושה את המצווה, כך אתה מתאר את העגל. בזה אתה נותן את התארה. לך תדע אם כל העצרת הזאת לא הייתה בשביל להביא את הצוותי תקשורת כדי שהאברך הזה ימצא את דרך המלך. זה הסיפור על החברותה שלו. אבל מה הסיפור שלו? תשמעו את הסיפור. הבת שלו נקשה אליו, הם גרים פה בבני ברק, יש להם בלי עין הרע 9 ילדים. הוא היה מאוד מקורב לרב חיים קניבסקי. רב חיים קניבסקי הגיע אליו הביתה, כשהוא היה עושה סיום שס, והיה נמצא אצלו כל פעם שהוא עושה, הוא עשה כמה פעמים סיומי שס, יושב אצלו בבית ושומע את סיום השס. הוא הוציא ספר מתנית הידנה, שהוא הביא 200 שאלות שהוא שאל את רב חיים קניבסקי, ורב חיים קניבסקי היה לו תשובה בשתי מילים, והוא הביא את המקורות של התשובות של רב חיים מכל החזלים,
כל המקורות, להביא, הוציא ספר ככה של החידושים על כל השאלות, הדברים הפחות מפורסמים, שרב חיים קניבסקי אמר. הבת שלו אומרת לו, בבני ברק להיות בלי מסגן, זה לא מותרות. זה הכרח. הוא אומר לה, אבל אין לי מאיפה לשלם $800 לקנות מסגן. הוא אומר, אם הקדוש ברוך הוא אומר שצריך מסגן, הוא ידאג להביא לי $800 שאני אוכל לקנות מסגן. הוא הולך בבוקר, והנה זה פלא. הוא מוצא מעטפה ברחוב של $800 של איזה צ'יינג. יש שם $800 במזומן. הוא צריך $800, כך הוא אמר אתמול, והוא מוצא למחרת $800. הוא ניגש לצ'יינג, שואל אותו, מה זה? של מי זה? אתה יודע מה קורה? אומר לו, כל מי שמחליף אצלי את הכספים זה עובדים זרים. הם מקבלים, זה גויים. כשהם באים לארץ, הם מקבלים כסף, הם מירים אותו, והם שולחים את זה למשפחה שלהם בחול. אז זה עבדת גוי, ועבדת גוי מותרת. נו, אז מה אני הייתי אומר? מצאתי עבדת גוי, מותר לי לקחת את $800. ראיתם כזאת סייעתא דשמיא? בדיוק ביום שאני צריך, בדיוק ביום שאני מבקש, מוצא. אומר, רגע, אבל מצאתי את זה בבני ברק. בני ברק זה עיר ששומרי תורה. וכתוב שמקום שיש חילול השם, יהיה קידוש השם. נגיד, עיר ששומרי תורה לא מחזירים עבדה לגוי, יהיה בעיה. הוא פרסם, אף אחד לא מגיע. פרסם תנו סימנים, כמה כסף היה, איזה מעטפה, רצה. אף אחד לא מגיע. הוא החליט, אני לא רוצה ליהנות מכסף, שאני לא יודע האם יש בו קידוש השם להחזיר או לא. הפקיד אותו בבנק. הוא אומר להם, אני רוצה שזה יהיה מונחת שיבוא אליהו בבנק. הוא לא, אין דבר כזה. אתה צריך לרשום את זה על שמך. הוא כתב הודעה, חתים שתי עדים שיודעים שה-$800 האלה הם לא שלו, הם מופקדים בבנק עד שיבוא אליהו הנביא ויספר של מי הוא. אני יכול לומר לכם שאפשר להגיד שרוב הפוסקים, אם לא כולם, היו מתירים לו להשתמש ב-$800. אז מה היינו אומרים? כזאת הוא שלח לך. אתה לא יודע להעריך את המתנות שהשם נתן לך. אתה לא תקבל יותר מתנות. אותו אברך ישב, ואז הוא מקבל אחרי תקופה טלפון, שיש איזה יהודי בחוץ לארץ, שהוא רוצה לתמוך בלומדי תורה. הוא אומר לו, שמעתי שאתה לומד כל כך יפה, ואתה מקורב לרב חיים קניבסקי, אני רוצה להשתתף איתך כל חודש ביששכר וזבולון. כמה אתה רוצה לתת? הוא אומר, $800 כל חודש. הוא אומר, שנתיים אני מקבל $800 כל חודש. כשאתה, הייתי מקבל $800 רק למסגן. עכשיו, כשעמדתי בניסיון, ונלחמתי בתומעה של העגל, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה לא תקבל $800 פעם אחת דרך נס. אתה תקבל $800 כל חודש. יושבים פה אנשים שמכירים את הבן אדם שאני מדבר עליו, ויודעים שכל מילה שאמרתי היא אמת לאמיתה ללא שום גוזמה. כי אתם רואים את הישרות שלו. ככה נלחמים, ככה מתארים את העגל. מוריי ורבותיי, אני רוצה להביא לכם דבר נפלא. בצלאל משבט יהודה, השבט הכי חשוב, בן של חור, נכד של חור, קשור למרים, בונה את בית המקדש. אתם מבינים, כולם מגיעים לבנות. מגיע אוליאב בן אחי שמח למטה דן. רשי קורא למטה דן, אני הייתי מפחד לחנות כזה שם, מן הירודים שבשבטים. השבט היחיד שנמצא מחוץ לענני כבוד, כי יש להם מיכה שיש לו פסל לעבודה זרה, וכל השבט משאיר אותו והם מחוץ לענני כבוד. מגיע אוליאב ואומר לו, אני גם רוצה לבנות את בית המקדש איתך. אמרו, תשמע, בית המקדש הזה בא להשראת שכינה, לתקן את חטא העגל. השבט שלך יש בו פסל של עבודה זרה. שבוא מישהו אחר. יש מועמדים יותר עדיפים ממך. בצלאל לא שואל כאלה שאלות, לא אומר כאלה דברים. תופס את אוליאב בן אחי שמח למטה דן, ואיתו ביחד הם בונים בית לשכינה. בשבט שלו יש עובדי עבודה זרה. הוא מחוץ לענני כבוד. והוא יושב עם השבט של, עם מטה דן, ואיתו בונים את הכפרה לחטא העגל, לחטא עבודה זרה. למה? כי הנשמה היא תאורה. החלק של המטבע של אש נשאר. זה לא משנה כמה אתה חוטא, גם ממי שיש לו. אתה פוגם בגוף, אבל אתה לא פוגם בנשמה. אמר, גם עם העולייה, ואני יכול להקים את השראת השכינה. זה הכוח שהתורה מלמדת אותנו פרשת השבוע. כי תישא את ראש. אני מפחד להגיד את זה. כתוב שבכל פורנות יש מפורנות חטא העגל. הגאון רבי יצחק זילבר הביא בשם ספר תולדות יעקב יוסף. זה התלמיד הגדול של הבעל שם טוב. רבי יעקב יוסף מפולנה. הוא כותב שעד מתי, עד איזה שנה, יהיה פורנויות, וששם תהיה הפורנות האחרונה, הקשה ביותר שיהיה בכפרה על חטא העגל, כי תישא שנת תש"א. אתם יודעים מה היה בשנת תש"א? זה היה השנה השלישית של השואה. השואה התחילה תר"ט, אלול תר"ח,
תף רצה דקטט מלא, תף שין, תף שין א', תף שין ב', תף שין ג', תף שין ד'. בשתף שין א', נגמרה המלחמה. תף שין א', הגרמנים היו אז בשיא ההצלחה אחרי שהם כבשו את כל המדינות. מתף שין ג' ואילך, תף שין ב' ואילך, הם התחילו לקבל קצת מכות, התחילו לקבל עיכובים. אומר, תדע לך, התורה רומזת, עד איזו שנה יקבלו כאלה פורענויות קשות, כי כל הכפירה שיש בעולם, כל הדברים האלה, מאיפה הם נובעים? הם נובעים מחטא העגל. ואם אנחנו לא מתקנים ונלחמים בתורה מתוך הדחק, במצוות, כשלא הגים לנו, אז התאומה הזאת מתגברת, ואז לחפר על זה, כולם שואלים איפה השם, כביכול מוסתר. וצריך לחיות עם אמונה אדירה באותם ימים, כדי להראות ולגלות את השם. זה התיקון של חטא העגל. אני רוצה להביא לכם דבר נפלא. כמה כל אחד יכול לראות. כתוב, זה ייתנו, אתה מחצית השקל, כל העובר על הפקודים. מה זה העובר? על איפה הוא עבר? מה זה העובר? על הפקודים. הירושלמי, בשקלים, פרק א', הלכה ג', כותב, כל העובר על הפקודים, כל מי שעבר בקריאת ים סוף, הוא חייב לתת מחצית השקל. קריאת ים סוף? מה הקשר קריאת ים סוף לעגל, למחצית השקל? אומר המשך חוכמה. היו 10 מכות, שהמצרים מקבלים מכות נוראות, דם, צפרדע. לא שמענו ששרו של מצרים מערער, עלה עובדי עבודה זרה ועלה עובדי עבודה זרה. במכות היו עוד 4/5 של פושעי ישראל שלא מתו, רק בחושך הם מתו. לא כתרוג. איפה מצא השר של מצרים לקטרג, עלה עובדי עבודה זרה ועלה עובדי עבודה זרה? רק על קריאת ים סוף. אומר, למה רק שם? למה ב10 מכות לא? אומר המשך חוכמה, כי בכל 10 מכות כל עם ישראל היו באחדות. כשהם היו באחדות, אפילו שהם עובדי עבודה זרה, השטן לא יכול לקטרג עליהם על העבודה זרה. אומר, הם הגיעו לים סוף, נחלקו עם ישראל ל4 כיתות. מה עושים? נעשה שלום, נתאבד, נלחם, מה פתאום? נהייתה מחלוקת? באותו רגע, אותו זמן שנהייתה מחלוקת, אפשר לקטרג עליהם על העבודה זרה. אומר, זה ייתנו! אתה יודע מי צריך לתת? כל העובר על הפקודים. מי גרם לכם ליפול? אומר, לכן תיתנו מחצית השקל. למה זה זה? זה חצי. אומר על שיח הקדוש, תמיד תיתן חצי, כי היהודי השני נותן עוד חצי. אתם צריכים ביחד להגיע לשלמות. אתה לא יכול לבד להגיע לשלמות. אתה צריך חצי אתה וחצי השני. ככה אתם צריכים לתת. ככה אתם יכולים לחפר על חטא העבודה זרה, על כל הכפירה שקיימת היום בעולם, על כל התומעה הנוראה שקיימת היום בעולם, שהיא קיימת מכוח חטא העגל. זה הסוד שאדם צריך תמיד לדעת. אני רוצה להביא לכם סיפור נפלא. אני שמעתי אותו לפני הרבה שנים על רב מוישה פיינשטיין. היום ראיתי שהרב זילברשטיין מספר שהוא שאל את זה את רב חיים קניבסקי. אני ראיתי את הסיפור הזה לפני 20+ שנה על רב מוישה פיינשטיין. יש יהודי שיש לו מפעל לסקיות ניילון בארצות הברית. ובכל חבילה ששקיות אוכל רשום 100 שקיות, שקיות הקפאה 100 שקיות, השפטונים 100 השפטונים. התחיל לתחרות, והוא ראה שהוא לא מספיק מרוויח, והכסף קצת העביר אותו על דעתו ודעת קונו. הוא לא יכל לעלות את המחירים כי הוא רצה שיקנו את המוצרים שלו. הוא אמר, מי סופר אם יש 100 שקיות או פחות? הוא הוריד במקום 190 שקיות בכל שקית. כל חבילה 90. ואז 10% הוא מרוויח. כל השקיות שאתה מוכר, 10%. כל החבילות, 10% פחות. עברו שנים, הוא רואה שהוא מרוויח. כנראה היה לו קצת קשיים, לא יודע משהו. הוא אומר, אני גוזל כל כך הרבה אנשים. הוא ניגש לרב מוישה פיינשטיין, הרב זילברשטיין מספר, שהוא שאל את רב חיים קניבסקי. אמר לו, רב חיים, מסתבר שאנשים שקונים את החברה שלך, הם חוזרים וקונים את אותה חברה. זה דרך העולם. שאנשים קונים חברה מסוימת, הם לא מסתפקים, הם קונים וחוזרים וקונים את אותה חברה. אמר לו, אתה צריך להחזיר להם את הגזל. איך תחזיר את הגזל? במקום 100, תשים 110. ואז כל פעם שהם קונים, הם מקבלים את ה-10 שנגזלו בפעם הקודמת. עכשיו הוא מפסיד 10%. כלומר, על כל הרווחים. הוא אמר, אני חייב לתקן תאבון גזל, עשה את זה. ובכל השקיות, 110. השם הכניס לאיזה עיתונאי גדול בניו יורק טיימס, לעשות תחקיר, לספור ולבדוק
אם מרמים את הצרכנים, הוא לקח את כל החבילות שקיות של כל החברות, והתחיל לספור. בזה הוא מצא 80, בזה מצא 92, בזה מצא 90. אף אחד לא היה 100. היחיד שהוא מוצא 110, זה היה אותו יהודי שלנו. התפרסם. הוא כותב 100 והוא נותן 10% יותר. אומר, המחירות שלו קפצו פי כמה וכמה. אני שמעתי, כשאני שמעתי את הסיפור לפני 25 שנה, הוא ניגש לרב משה פיינשטיין. אומר לו, ברוך השם, השם עזר לי שאני לא יפסיד, שקיבלתי פרסומת כזאת ענקית בחינם, שכולם דיברו על התחקיר, והרווחתי. אומר, אבל למה מגיע לי כסף? אני רק תיקנתי את הגזלה, אני לא צריך להרוויח. אמר לו, רב משה פיינשטיין, אתה לא מבין? היו אנשים שקנו את החברה שלך פעם אחת, ואותם גזלת, ואתה לא יכול לתקן את העבירה שלך. מה עשה הקדוש ברוך הוא? פרסם את החברה שלך, ואז כל אותם אנשים שקנו חד פעמי את החברה שלך, את השקיות, וגזלת אותם, גם להם תוכל להשיב את הגזלה שגזלת. פרסומת שלמה של עיתון וכל הדברים האלה, על הדרך אתה מרוויח. כי הנשמה שלנו היא תאורה, ועל הנשמה התאורה הקדוש ברוך הוא הופך את העולם בשביל נשמה אחת תאורה. זה אדם, זה חלק ממנו. אנוכי אנוכי ומושכי פשעיך למעני. יש בי חלק, יש לך בחלק טהור שלי. בשביל החלק הטהור שלי אני צריך לעזור לך. אני נותן לך סייעתא דשמיא שתוכל לקבל. איזו מתנה, כי תישא את ראש, ככה מנסים, ככה גורמים לכל בני ישראל אפשרות להתרומם. מוריי ורבותיי, אני רוצה להביא לכם, הרב מפוניביץ' היה בליטה, ואני לא יודע אם אתם יודעים, שהייתה תקופה אפילו שבחרו אותו כחבר כנסת בפרלמנט הליטאי, שהוא ייצג את כל היהודים שם, שידבר. אומר, היה שם עיתונאי יהודי, שקראו לו פוירקין, פוירקין. היהודי הזה היה קומוניסט מושבע. הוא היה כותב דברי בלע ונאצה על גדולי ישראל, כותב נגד לומדי התורה בחריפות. אמר לו, תשמע, גויים יקחו את המילים שלך והשתמשו בזה נגד כל היהודים. תיזהר, אתה כותב, אתה סופר מפורסם. לא היה עם מי לדבר. כמה שהוא ניסה לדבר איתו, לא היה עם מי לדבר. אומר, נגמרה מלחמת העולם השנייה, הוא פוגש את פוירקין הזה בארץ, הרב מפוניביץ'. הוא ראה אותו עם זקן ופאות. אמר לו, מה זה? אתה? אתה עם זקן ופאות? איך אתה הגעת לזה? הוא אומר לו, תשמע טוב. אמר לו, אני רוצה לספר לך את הסיפור שלי. ואז הוא מספר לו, תשמעו את מה. אמר לו, אני ראיתי את הגרמנים, המדענים של העולם, המתורבתים בעולם. פרצה מלחמת העולם השנייה, חיות. חיות אדם, זה מילה מחמאה לאכזריות שהייתה להם. אמרתי, טוב, הקומוניסטים דואגים לכל החלשים, הרוסים. אני ראיתי שהם לוקחים שדה מוקשים, שדה מוקשים ענק, לוקחים את כל הילדים היהודים שמוצאים, שולחים אותם שילכו, כל ילד עולה על מוקש, מתפוצץ, ואז הם היו, כל החיילים הרוסים עוברים. אתה תופס ילדים שלא עשו לך עוול, מעביר אותם בלי לבדוק, בלי כלום. כזאת אכזרות, מגלו אותם לסיביר. ראיתי את הקומוניסטים שכביכול צריכים לדאוג לחלש, איפה דואגים לחלש? רומסים, שוחטים, בלי, באכזריות נורא. לא הגרמנים, לא הקומוניסטים. אומר, הייתה הפצצה שהפציצו אותנו, והסתתרנו בבניין, שזה היה נקרא מקלט, שהיה קומה ראשונה, היה קומה מעלינו. אנחנו כולנו רועדים מפחד. ואנחנו חושבים שם כולם מכונסים, כל אחד חושב שאולי זה השעה האחרונה שהוא חי. אני רואה שתי בחורי ישיבה, יושבים תחת שולחן, ומדברים על הקצות והנתיבות שהם למדו. בתוך אותו רגע. אמרתי, שים לב, הגרמנים, את כל המדע שלהם, את כל החוכמה שלהם, שכחו, תראה איך שהם מתנהגים. הקומוניסטים שכחו את הכל. היחידים שנשארו עם אותה תורה, עם אותה קדושה, בהפצצות, במלחמה, כשדורסים אותם, זה שתי הבחורי ישיבה האלה. זה תורת אמת. שום דבר לא מזיז אותם. פה נמצא תורת אמת. החלטתי שאני חייב ללמוד תורה. כתבתי נגד התורה, אני חוזר בתשובה. זה יהודי צריך לדעת. אפילו פוירקין, הרשע הזה, שכתב נגד לומדי תורה, השם זימן לו, כי יש לו נשמה תאורה, שיראה כזה מראה, ושיתעורר לשוב בתשובה, שיקבל. כולנו רואים עכשיו, מי שמחת תורה, אנחנו רואים הרבה מכות, אבל בתוך המכות רואים הרבה אור. השבת דיברתי בבית כנסת איצקוביץ'. אני רוצה לספר לכם סיפור. אני יוצא מהתפילה בבוקר, עומד שם מישהו, אומר לה, אני רוצה להראות לך סיפור מדהים. הגיע שם יהודי שהיה בקיבוץ סעד,
קיבוץ. מישהו יודע, הוא אחד משתי הקיבוצים, שכל העולם פרסמו אז את המודעה, את זה שבשמחת תורה, הם הגיעו לשער הקיבוץ, ושער הקיבוץ היה נעול, והם לא יכלו לחדור. זה אחד משני הקיבוצים שהתפרסם. הוא אומר, אל תשאל, שאתה חושב שישבנו בקיבוץ באותו רגעים בשקט, הם לא נכנסו, אבל כולם אמרו שם וידוי. כולם אמרו תהילים וקריאת שמה. כי הם שמעו מה קורה מסביב. הוא אומר, והיה פחד ואימה שאין כדוגמתה. הוא אומר, עברו שבועיים, אני לא יודע אם אתם זוכרים, וקיבלו טילים בעוטף בכמויות, ופגע טיל בקיבוץ סעד בבית כנסת. כולם אמרו, בית כנסת קיבל טיל ונהרס. היה נזק כבד לבית הכנסת. הוא אומר, אני רוצה לספר לכם, אתה יודע מה היה בית כנסת הזה? הוא אומר, שם קהילה גדולה של יהודים, שומרי תורה, והכל בסדר. הגיעה קבוצה של צעירים, והם החליטו שהם מקימים בית כנסת רפורמי. והם החליטו שבבית כנסת שלהם יעלו נשים לתורה, ויושבים בתערובת, ואין כלום. הוא אומר, הטיל החריב להם את בית הכנסת לגמרי. אנחנו לא ידענו מה קורה. לא ידענו מה יהיה איתנו. השם החריב את בית הכנסת. אתה רוצה להרבב את העולם? הערבים בעזה ישלחו טיל, יחריבו לך את בית הכנסת הזה. מה? הערבים ישמידו את הבית כנסת הזה. כנסת רפורמי, הם ישמידו אותו. לא יישאר כלום. אתה חושב שיש לנו נשמה תאורה. גם כשחוטאים, גם כשנופלים, השם מראה לנו. אני מחכה לכם. למעני אני עושה איתכם חסדים. ולכן כל יהודי שתופס ומחפש, איך אני יכול להתחזק? איך אני יכול להוסיף? זה הדרך שהוא יוכל לזכות, לגדול ולצמוח. אני רוצה להביא לכם. דבר מאוד מעניין. ראיתי היום, יש אלון שקוראים לו השגחה פרטית. ספר יהודי שהוא נוסע מקריית ספר, מודיעין אלית, בצומת שילת, אני לא יודע, אומר, יש פנייה ימינה, פנייה שמאלה, אל תתפסו אותי איזה פנייה. אומר, יש פנייה אחת לנסוע לירושלים דרך הכפרים הערביים, ויש פנייה שנייה לנסוע לא דרך הכפרים. כאילו, יש לך שתי אפשרות. אומר, אף פעם אני לא אוהב לנסוע דרך הכפרים הערביים. אומר, אני לא יודע, אני מוצא את עצמי, הסתובבתי דרך הזאת. אמרתי, טוב, כבר נכנסתי לכביש, אין לי ברירה. אני מתחיל לנסוע, עוצר אותי, אני רואה שם איזה חייל, עומד שם בצד ועוצר טרמפים. אני רואה חייל יהודי והכל, אני עוצר לו. מה אתה עושה פה? זה מסוכן לעמוד פה. אומר, אל תהיה, יש לך תפילין באוטו? יש לך תפילין? אני אומר לו, כן, תפילין שלי באוטו. אומר, תשמע, אני בבוקר לא הצלחתי להניח תפילין, לא יודע איפה הוא היה. אומר, אני לא אקח תפילין. אמרתי, ריבונו של עולם, עוד מעט השקיע ואין לי תפילין. אני נותן 50 שקל לצדקה, תשלח לי תפילין. מכל הרכבים, אף אחד אין לו תפילין בתוך האוטו. מי שמה תפילין שלו בתוך האוטו? התפילין בבית. האוטו היחיד שיוצא מקריאת ספר שהתפילין בתוך האוטו זה היה האדם הזה. הוא מסתובב, אז אומר לו, תשמע, אם הקדוש ברוך הוא שולח תפילין אליך ככה, אני מחכה לך שתגמור להניח ואני לוקח אותך עד ירושלים. אני ממשיך לנסוע איתך עד הסוף, אני חייב לקחת אותך. הוא אומר, השתוממתי, ראיתי כשבן אדם מבקש, יש לך נשמה טהורה. נגד כל מטבע שאתה נותן פה, יש מטבע של אש, טהורה מהצד השני. אתה יכול לתת את המטבע הזאת לא לשם שמיים, לחשוב את המטבע הזאת לשם כבוד, לשם הנאות, לשם דברים אחרים. אבל הראה לו הקדוש ברוך הוא, נגד אותה מטבע יש מטבע נגדית, מטבע של אש. זה כל אדם מאיתנו צריך תמיד להפנים, צריך לדעת איזה חסד עושה איתנו הקדוש ברוך הוא, כמה הוא ממתין לנו. ולכן אף אחד לא יתייאש משום מצב שהוא נמצא, משום מקום שבו הוא נמצא. אני רק רוצה לסיים לכם. שמעתי בשם רב שלמה זלמן אוירבך. יש שתי בעלי חיים. יש דבורה, היא מוציאה לנו דבש, ויש עכביש, מוציא קורי עכביש. כותב כף החיים בהלכות שבת, שצריך להוריד את קורי עכביש ביום שישי. למה? כי כשיש עכביש בבית, זה גורם להם ריבה בבית. אז אם אתם רואים מישהו פתאום מתחילים לריב הילדים, מהר תחפשו איפה הכבישים, תנקו את קורי הכביש, המריבה מיד תירגע. זה עצה טובה. קיצר, אומר, מה ההבדל? אומר, הכביש מוציא מעצמו. הוא לא הולך לאחרים. אומר, אני עושה את זה. אתה מוציא רק מעצמך? אתה יודע מה עושה בזה? קורי הכביש. חי לבד, תקוע לבד. אף פעם אתה לא רואה הכביש עם הכבישה. אתה רואה כל אחד תמיד אותו לבד, בודד. אומר, הדבורה, היא הולכת לכל הפרחים, הולכת לכל הצמחים, לוקחת מזה משהו, מזה משהו, מזה יוצא דבש.
דבש, אתה יודע ממה יוצא? אחד שהולך לקחת מפה, משם. יהודי שרוצה לקחת מצווה פה, מצווה שם, קדושה פה, קדושה שם. זה המפתח בעזרת השם להוציא דבש. ייתן השם שכולנו נזכה לקדש את הנשמה התורה שלנו, לקדש גם את הגוף, ויביא לנו הקדוש ברוך הוא במהרה את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.